אני שומע כל כך הרבה הצהרות ודיבורים ורמזים מטרידים על עזה. אנחנו לקראת נקודת הכרעה, שאני מקווה שהיא תהיה נקודת הכרעה. אני שומע על הומניטריה, אני שומע על השארת אזרחים, אני שומע על חיסול כיסי התנגדות. חברים, אין חפים מפשע בעזה. המרצחים מגיעים מהמשפחות האלו, המשפחות האלו תומכות בהם. יוצאים עם סוכריות אחרי מעשה טבח, נותנים להם מחסה, זה הנשים שלהם, זה הילדים שלהם, זה הדודים שלהם, זה החברים שלהם, זה הקולגות שלהם, זה הפועלים שלהם, זה העובדים שלהם. כולם אשמים. ואנחנו לא נדע ניצחון עד שלא נשמיד את עזה. להשמיד את עזה. הקריקטורות, הממים המצחיקים על חניונים, פארקים, אני לא רואה בזה משהו מצחיק, חברים. אני לא רואה בזה משהו מצחיק. זה לא מצחיק. ככה זה צריך להיות. אם אנחנו לא נעשה את זה, הם יקומו ויתעצמו כמו שקורה לנו מול העיניים ב-20, 30, 40, 50 שנה האחרונות. מה לא מובן? מה עוד צריך שיקרה כדי שנבין שלא, איך אומרת התורה, ולא להשאיר בהם אף אחד? אני לא אומר פה דברים נוראים. אני אומר פה דברים מפוקחים, אמיתיים, ואני כל כך תפילה. האנשים היחידים שאני חושש מהם זה המנהיגים שלנו. ואין פה עניין מוסרי. הדבר המוסרי זה להשמיד אותם. הדבר המוסרי זה לגרש אותם. הדבר המוסרי זה לעשות חניון. כל מה שפחות מזה זה לא מוסרי. כל מה שפחות מזה יהווה פשע כלפי אלו שמסרו נפשם. זהו, אני רציתי לא להאריך בדברים, אבל אני יכול להמשיך ולהמשיך. שבת שלום. וכמו שקאטו הזקן אמר, אני מקווה שבשבת הבאה עזה כבר לא תהיה. אמן.